שבס דף קוף, אנחנו מתחילים המשנה. הזורק ארבע עמות בכותל, כפי שהגמרא תבאר שהוא זרק ברשות הרבים מרחק של ארבע עמות, וזה נדבק בכותל למעלה מעשרה טפחים כזורק באוויר. כיוון שרשות הרבים מיד גובה של עשרה טפחים ולמעלה מכאן זה מקום פטור, למטה מעשרה טפחים כזורק בארץ, הזורק בארץ ארבע עמות חיה, וזה הגמרא אמרה למעלה שזה הגמור הגמיר אלו. שואלת הגמרא, והלא נח, מה עוזר שהוא זרק בכותל? הרי לכאורה זה לא נעצר שם. אמר רב יוחנן, בדבלה שמנה שנינו שהיא נדבקה בכותל. אמר רב יהודה מרב, אמר רב חייא, זרק למעלה מעשרה והלכה ונחה בחור כלשהו, נעצרה שם באיזה חור בתוך הכותל. באנו למחלוקת רב מאיר ורבונו. רב מאיר ורבונו נחלקו במקום אחר, השמר ביומה ובעירובי, לגבי חיוב מזוזה. פתח שיש בו רוחב ארבעה טפחים בגובה עשרה טפחים חייב במזוזה. אבל אם הפתח הזה בתחתיתו הוא רחב ארבעה טפחים, וככה הוא עולה שלושה טפחים, אבל משם והלאה הפתח מתעגל עד לגובה עשרה טפחים, אז נחלקו רב מאיר ורבונו. לפי רב מאיר אומרים, חוקקים להשלים. אם יש בפתח, יש כאן פתח, ויש לפתח, הפתח נמצא בתוך קיר, ואפשר לומר כאילו הפתח הוא רבוע בתוך הקיר, אז עושים חקיקה תיאורטית כזאת ואומרים הפתח היה במזוזה. לעומת רבונו שהם חולקים ואומרים לא, הפתח הוא לא על כל הגובה שלו דלת על יוד, לא חיה במזוזה. אז אומר רב, אומר רב חייה, כאן גם אצלנו, אם הקיר הזה עווה ארבעה טפחים, שאפשר לומר כאילו תיאורטית החור הזה הוא ארבעה על ארבעה, חוקקים להשלים ולומר שזה נח ברשות היוחי. אבל אם הכותל לא מספיק עווה, לא, כל זה לרב מאיר שאומר חוקקים להשלים, אבל לרבנן לא אומרים. אז אם כן, אין חוקקים להשלים. לא עם מיכאל, תרנין המאוחז זעק למעלה מסרה והלכה ונחה בחור כלשהו, רב מאיר מחייב וחכמים פותרים. אומר רב יהודה אומר רב, תל המתלקט עשרה מתוך ארבע, אתה הולך ברשות סורבים, פתאום יש שם אמצע הרחוב תל, מתחיל להיות האפר גבוה וזה מתלקט בתוך שטח של ארבע עמות, הוא כבר מגיע לגובה עשרה טפחים, זה כבר נחשב מקום בולט ממרכז מרכז מפלס הרחוב, ובראשו הוא יחשב רשוס היוחיד. תל המתלקט עשרה טפחים, הוא מגיע לגובה עשרה טפחים מתוך ארבע אמות, וזרק ונח על גביו חייו. אז רש"י אומר שעיקר מה שהוא בא ללמד, שאם הוא יגיע לעשרה טפחים בחמש אמות, ביותר מארבע אמות, זה לא נחשב בולט. זה חלק מהצורה של רשות סורבים, שלפעמים יש עלייה, לפעמים יש ירידה. זה לא נקרא מקום בפני עצמו, רק אם זה בשטח מצומצם של ארבע אמות. תניא מאוחי, מבוי ששווה לתוכו ונעשה מדרון לרשות סורבים, הקרקע של המבוא יותר גבוה מהמפלס של רשוס אורבים, וכדי לצאת לרחוב יש איזה שיפוע כזה שיורד, נעשה מדרון לרשוס אורבים, והמדרון הזה יש לו גובה עשרה טפחים בתוך ארבע מאות, כפי שנראה בהמשך. או שווה לרשוס אורבים, הפתח של המבוי הוא שווה לרשות סורבים, הוא קצת יוצא החוצה חצי אמה או אמה,
ונעשה מדרון לתוכו. זאת אומרת, הפוך ממקודם, רשות סורבים יותר גבוה מהמפלס של המבוי. כדי להיכנס לרשות סורבים צריך מדרון, כדי להיכנס מרשות סורבים אל המבוי צריך מדרון מהרשות סורבים אל תוך המבוי. אז כיוון שהמקום הזה, המדרון הזה הוא מפריד ומבליט ועושה פער בין רשות סורבים למבוי, לא צריך, אותו מבוי לא צריך לא לחי ולא קורה, שיהיה היכר כמו שתמיד צריך היכר בפתח המבוי אל רשות סורבים. רבי חנינא בן גמליאל אומר, תל המתלקט עשרה מתוך ארבע וזרק לנחל גביו, חייב. אז הנה רבי חנינא בן גמליאל מפורש אומר את מה שרב אמר בשם רב חייא. ולכאורה צריך להסביר שתנא קמא לא חולק על רב חנינא בן גמליאל, הוא גם מסכים איתו בציור שלו. אולי רב חנינא בן גמליאל חולק על מה שתנא קמא אמר. יש ראשונים שאומרים כך, שבמדרון הזה בין המוב ורשות סורבים, את זה הוא לא מסכים שזה מספיק היכר. אבל באמצע רשות סורבים זה נקרא המקום ניכר בפני עצמו והוא יחשב רשות סיוכי. אומרת המשנה, זרק לתוך ארבע אמות, שזה זריקה שבעצם הוא פטור עליה, ונתגלגל חוץ לארבע אמות, פטור. אם הוא זרק חוץ לארבע אמות, זה לא נעצר שם, אלא ונתגלגל לתוך ארבע אמות, חייב. כיוון שסוף סוף הוא זרק חוץ לארבע אמות. שואלת הגמרא, למה הוא חייב? והלא נח, כשהוא זרק את הזריקה חוץ לארבע אמות, זה לא נעצר. אמר רבי יוחנן, והוא שנח על גבי משהו, חייב להיות שזה נעצר, כך נעמיד את המשנה. רש"י מוסיף, והוא הדין עם אחזתו הרוח באוויר, ויקבתו מעט. ואחר כך הכנסתו. דחשיבנה מהנחיים בתוך גימלות. אם זה בתוך גובה של ג' טפחים מהקרקע, והרוח עצרה את זה, אז זה כאילו נעצר. לשון התוספות, חשיבה אחיזת הרוח כמונח על גבי משהו. ככה התוספות מפרשים את רש"י. תניא נמי יוחי, זרק חוץ לארבע אמות ודחפתו הרוח והכניסתו. ואף על פי שחזרה והוציאתו, פטור. כי זה לא נעצר חוץ לארבע אמות. אחזתו הרוח משהו, היינו חוץ לארבע אמות. אף על פי שחזרה והכניסתו לתוך ארבע אמות, חייב. אומר עובד, תוך ג' לרבונו. רבונו שבמשנה למעלה לא סוברים קלוטה כמי שהונחה אדם. צריך הנחה על גבי משהו. צריך שזה ינוח בפועל, ולא אומרים בתוך ג' קלוטה כמי שהונחה. אפילו בתוך ג' לא אומרים את זה. רש"י מוסיף יותר. ואם עבר רשות הרבים כולה, פטור. נפקמינה לזורק ארבע אמות, וכשבא לנוח הגיע לתוך ג' הוא נזכר, אוי שכחתי שבת היום. יהיה פטור. עוד פעם, אדם שזורק, לוקח חפץ ושהוא סורם, זורק אותו, אף על פי שכל הזריקה הייתה בתוך ג' וכשזה עבר שלוש אמות פתאום הוא נזכר. אז כיוון שלא היה מתחילת המלוכה עד סופה שגגה אחת, הוא יהיה פטור. עוד פעם, עוד פעם הציר, הוא זרק ברשות סרבים ארבע אמות, וכשזה יורד זה יורד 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 והולך לנוח, אף על פי שזה נכנס לתוך ג' תפוחים, כל עוד שזה לא נח, אם הוא נזכר הוא יהיה פטור. ולא נגיד, הוא נזכר אחרי שזה כבר נח, כי זה כבר בתוך ג' תפוח עם רשות סורבים. יוסי מרימה, וכאומר לא להוש מתי, אמר לי רבינה למרימה, לאו היינו מתניתים? שאמרנו שהוא זרק חוץ לארבע אמות ונתגלגל לבפנים, והסביר את זה רבי יוחנן, ואמר רבי יוחנן, והוא שנח משהו, הגוי גורס, שנח משהו, לא גורס, על גבי משהו. שזה עצר טיפה. אמר לו, מתגלגל כאמרת? מתגלגל, אין סופו לנוח, לכן שם צריך לעצור. אבל היי, אפשר היה לחשוב, כיוון דה סופו לנוח, אף אגב דה לא נח, כיוון דה נח דמי.
קומה שמונו שאף על פי כן לא אומרים כמנדנך. אומרת המשנה, זורק בים ארבע עמות פטור, כיוון שהים נחשב קרמלית. אם היה רקק מים, רשות הרבים מהלכת בו, רקק זה כמו שלולית של מים, אז זורק לתוכו ארבע עמות חייו, והחידוש שהתחדש פה, שרקק מים לא מבטל את רשות הרבים, כי כיוון שאנשים מהלכים שם על ידי הדחק, שמי הילוך. וכמה הוא רקק מים? פחות מעשרה טפחים. עכשיו אומרת המשנה עוד פעם, לכאורה קטע מיותר, רקק מים רשות הרבים מהלכת בו, אז זורק בתוכו ארבע עמות חיה. אז אומרת הגמרא, אמר לו הוא מרבון ומרוב, ובשלם הילוך הילוך תרי זימנה. למה המשנה חוזרת פעמיים להדגיש רשות הרבים מהלכת? זה אני מבין, כי יש כאן חידוש. הקמה שמלן, בהתחלה השמיעו לנו הילוך על ידי הדחק שמי הילוך, ובפעם הנוספת שאתה עוד פעם אומר מהלכת, באים להדגיש שדווקא הילוך על ידי הדחק שמי הילוך, אבל תשמיש על ידי הדחק לא שמי תשמיש. אבל אלא רקק רקק טריזים, למה צריכים להעמיד את שני החלקים? למה צריכים לחזור עוד פעם על הרקק מים? שהמשנה תכתוב את זה באיזה נוסח אחר, בדוגמה אחרת. עונה הגמרא, יש בזה חידוש. אחד בימות החמה ואחד בימות הגשמים. וצריך, דאיתן אחד אבא מינה הנמילה, בימות החמה, אנשים הולכים בתוך המים. דוד אין שדמזגה להקור הנפשי, אנשים רוצים ללכת להתקרר קצת במים. אבל בימות הגשמים לא. ויש מיני בימות הגשמים הייתם מודה כיוון, זה מטען ומקח, הבגדים הילוך לכם לא אכפת לו. אבל בימות החמה לא. אבא היה מריץ צריך, סק דעת תוכל מיני הנמיל, איך ידע לא אהב, ירקע כזה ארבע עמות. אבל איך ידע וכבר גדול, בגודל של היקף ארבע עמות, אולי אנשים מעדיפים הקוף ומקפלי ולא חוצים אותו. כלומר שלא נושא כן הולכים בו. אבא שהם הריץ יחסק את התחל מן הנמיל איך דהה וארבע טפחים. אז אי אפשר לדלג עליו, אז הולכים וחוצים אותו, הולכים בפנים. אבל איך דהלו אבוי ארבו טפחים. מפסה פסה מדלגים על זה, ואז בתוכו זה לא יחשב רשות הרבים. כלומר שמנון שאף על פי כן זה נחשב רשות סורבים, כי כן עוברים שם לפעמים. ואז דרבה של את העמיד, אמר רבה שאמן דזריק, ונחה גודה דגמלה, על איזה קרש אחד בגשר, שהוא מנותק משאר הגשר, מחייב. ואל תגיד שמדלגים עליו, כי אף על פי שהרבה אנשים מדלגים עליו, אבל עדיין שערי רבים בוקים בו וכן דורכים עליו, אז הוא נחשב רשות סורבים. אומרת המשנה, זורק מן הים, ים ליבשה ומן היבשה לים, מן הים לספינה, מן הספינה לים, מן הספינה לחברתה פטור. ים ויבשה זה יחס של כרמלית ורשות סורבים. ים וספינה זה יחס של כרמלית ורשות סיוכי. ספינה וספינה זה שניהם רשות סיוכי. ספינות קשורות זו בזו, מטלטלים מזו לזו. כמובן מדובר שאין ביניהם מרחק של ארבעה טפחים של כרמלית. הגמרא תשאל מה החידוש, אם אינן קשורות, אף על פי שמוקפות, מוקפות הכוונה סמוכות אחת לשנייה, אין מטלטלים מזו לזו. איתמה ספינה רבונה אמר מוציאין אימן עזיז כלשהו ממלא, רב חיסדה ורב ורבונה אמרה עושה מקום ארבעה הוא ממלא. אדם שנמצא בספינה, בדרך כלל כאן מדובר בנהר, שיש שם מים מתוקים. הוא רוצה לשאוב מים מהנהר ולשתות. רב הונא אומר, מספיק איזשהו זיז קטן שהוא יוציא, זיז כלשהו, שהוא מסמל כאיזה מין סימן היכר, שהוא לא סתם מטלטל מן המים אל תוך הספינה, וכבר מותר לו לשאוב מים. רב חיסדה ורב רבי ורב הונא אומרים, מה פתאום, זה לא מספיק. אסור לטלטל מהים לספינה. הים, הנהר הזה הוא כרמלית והספינה היא רשות סיוכית, אסור לטלטל מכרמלית לרשות סיוכית. אז מה הפתרון? הוא חייב לבנות כמו מסגרת כזאת של ארבעה, על ארבעה טפחים. לחבר אותה לדופן הספינה, שהמסגרת תהיה מעל הנהר. ואז, תחתית, כשהוא מוריד לי משלשל דרך המסגרת, כל מה שתחת לחלל הזה הוא רשוס היוחד. והמחיצה של המסגרת שהיא מחיצה תלויה, היא נחשבת מחיצה עד למטה. אז מה הוויכוח? ומה רב הונא סובר? אז הגמרא מבארת. רב הונא אמר מוציא אימן עזיז כלשהו ממלא, למה?
כסבה כרמלית, שהיא הנהר שהוא כרמלית, מאיפה מודדים את זה? מהר המשכינה, מתחתית קרקעית הנהר מודדים. וברגע שעלית מקרקעית הנהר 10 טווחים, מכאן והלאה זה כבר מקום פטור, והאוויר המקום פטור. אז מצד הדין ובדין ודיזיז נמנו ליבוי, כשהוא שואב מים מעל, הוא שואב מים מהחלק העליון של הנהר, מהמים שם, במפלס הזה זה מקום פטור, מותר לך תחילה לטלטל ממקום פטור אל הספינה שהיא רשוס היוחי. אז למה שמים זיז? אלא כי איכן אלה ואלה קרש, שבכל אופן יהיה איזה סימון שסתם כך לא מטלטלים, לא מטלטלים, רק אם זה בוודאי מקום פטור. אבל רב חיזה ורב ורבונה אמרי עושה מקום ארבעה ממלאה, הם לא מסכימים עם רבונה, הם כסברי כרמלית משפת מים השכינה. הקרקע של הכרמלית זה מפלס המים, גובה המים. כי כל המיה עד הקרקע של הנהר זה ארס מכתה. זה הכל קרקע אחת שמנה. אז הוא לא יכול לשאוב מים מהנהר, זה כרמלית. אסור לטלטל מכרמלית לרשוס היוחיד. ולכן היא לא עביד מקום ארבו, כל מטלטל מכרמלית לרשוס היוחיד. אמר לו רב נחמן לרבי ברבוה, ולרבונה דאמר מוציא מן הזיז כלשהו ממלא. איך הוא מתיר זין דלי כעשורו? אולי לפעמים הספינה תגיע לאיזה מקום שהמים נמוכים, ואין באמת 10 טפחים מקרקעית המים עד לגובה מפלס המים. וכל מטלטל מכרמלית לרשוס היוחיד יכולה לצאת תקלה. אמר לו, אנחנו לא דואגים. גם רינה, דאין ספינה מהלכת בפחות מ10. ספינה לא שטה במקום שאין שם 10 טפחים מהמים עד לקרקע. אז שתמרה ואומור שהיית לה, הקדימה של הספינה זה הולך בזווית כזאת, שלפעמים הספינה החלק העליון שלה הוא פחות שקוע במים והוא קצת שט מעל המים, ושם אפשר להתקרב עם החלק הזה למקום קצת יותר נמוך. אומר רב ספרי גישוש יעז לקמו, זה לא נכון, תמיד יש גששים שהם בודקים עם הקלות לא לקרב את הספינה למקום שאין לו גובה 10 טפחים. אומר לרב נחמן מריצוק לרב חייה ברבין, לפי רב חי זהו לרב ורבונה, דאמרי עושה מקוים ארבו וממלא. אז כך הבנו איך הוא ישאוב מים מהנהר אל תוך הספינה, אבל איך הוא ישפוך? שופכים דידי איך השד אליו, שופכים יש לו מים רעים, למשל רחיצת כוסות וקערות, איפה הוא יזרוק אותם? יזרוק אותם באותו ריבוע? וחיתם את השד אליו באותו מקום מאיס אלי, אחר כך המקום יהיה מאוס לו, איך הוא ישאב משם? עונה לו רב חייה ברבין, דשד אליו הדופנה דספינה, הוא יכול לשפוך את זה על דופן הספינה ומשם זה ישפך לבד לנהר. שאתה אמר בואי ככוחו, זה נשפך מכוחו. נכון שזה לא ממש ישיר למים, אבל זה בא מכוחו. אומרת הגמרא חידוש, כוחו בכרמלית לא גזרו. אף על פי שאסור לשפוך מכוחו לרשוס הרבי, היינו מרשוס היוחד, לרשוס הרבי לשפוך בכוחו זה אסור, אבל בכרמלית לא גזרו. כל הדין של כרמלית זה דין דרבנן, כוחו בכרמלית לא גזרו. מנותם רמה המקום, דתניא, ספינה אין מטלטלים לא מתוכה לים ולא מן הים לתוכה. בפשטות תניקה ממובן. רבי יהודה פתאום מחלק ואומר, עמוקה 10, למה כתוב כאן עמוקה 10? שזה בתוך הספינה רשוס היוחד. ואין גבוהה 10, עוד מעט נסביר למה כתוב אין גבוהה 10. מטלטלים מתוכה לים אבל לא מן הים לתוכה. רגע, מה ההבדל? מה ישנה מן הים לתוכה דלו? דקום מטלטלים על ידי זה מכרמלית לרשוס היוחד, וזה אסור. אז גם הפוך, מתוכה לים נמה. איך רבי יהודה מתירו כה מטלטל מרשות היחיד לכרמלית? אלא לב שהוא שופך על חודה של הספינה, ושמע מינה, כוחו בכרמלית לא גזרו, שמע מינה. אז עכשיו, על פי זה, למה רבי יהודה אמר אין גבוהה 10? כי הוא רוצה להגיד שהספינה שוקעת קצת במים, ואין מגובה הספינה עד גובה המים 10 טפחים, ואז כשהוא שופך הוא חייב לשפוך דרך כרמלית, לכן הוא צריך לשפוך על דופן הספינה. אבל אם הספינה הייתה גבוהה 10, שבמקרה כזה כשהוא מוציא מים החוצה זה לא מיד לכרמלית,
כי קרמלית תופסת רק על 10 טפחים, אלא זה מרשוס היוחיד לקרמלית דרך מקום פטור, זה ודאי מותר. זה לא גזרו. עכשיו צריך להבין, אז הגמרא אומרת שמרב יהודה רואים שבכוחו וקרמלית לא גזרו, אבל לכאורה תניקה מהיינו רבונו, הם אמרו שלא מתוכה לים ולא מן הים לתוכה, הם לכאורה אסרו. אז עד שהוא מביא ראיה מרב יהודה יש קושיה מתניקה. לכן מפרשים תוספות שתניקה לא חולק. הפוך. תניקה מדבר כשהיא גם גבוהה 10 וגם עמוקה 10. ומה שתניקה חולק עם רב יהודה זה על נקודה אחת. תניקה אמר אסור להעביר מרשוס היוחיד לקרמלית גם דרך מקום פטור. לא משנה אם אתה מביא מהים לספינה או מהספינה לים. זה כוונת תניקה. אם זה יהיה על דופן הספינה, כוחו הוא יודע לרב יהודה שמותר. ורב יהודה בא להקל ולומר. אם היא גבוהה 10, אין בכלל בעיה. דו כיוונית אפשר להוציא, כי אפשר להעביר מקרמלית לרשוס היוחיד או להפך דרך מקום פטור. רק עם ההקלה של כוחו, עם זה הוא מסכים עם רבונו. נמצא שהדין של כוחו הוא מוסכם לכולם. עד כאן דף קוף.